רבי עקיבא נפטר ביום הכיפורים. יש מדרש שאומר, תלמידו קורא לו רבי שמעון הגרסי, היה בא אליו כל יום, בית הסוהר, היה רבי עקיבא, בית הסוהר בא אליו, הביא לו לשתות מים כל יום. מים לשתות. הגמרא אומרת, יום אחד, השומר אמר, מה אתה מביא פה כדי מים לרב שלך? אולי רוצה לשפוך, לעשות חברה ולצאת? שפך לו חצי מהמים, מהכמות. נכנס לפנים. אומר לו רבי עקיבא, שמעון, תלמידי, אתה יודע, אני צמא. אני אמצא פה בלי מים. למה אתה מביא לי חצי כמות? כבוד הרב, מה אני אגיד לך? השומר בחוץ שפך חצי כמות. הוא חושד שאתה פה עושה מזה חפירות. טוב. בא לאכול, נותן לידיים. כבוד הרב, נותן לידיים? אין לך מים לשתות. אתה צמא. אתה נותן לידיים? אמר לו, תראה. אני מוכן להיפטר מהעולם ולא לעבור על דברי חבריי שלא לאכול בלי לנטול ידיים. כתוב בחז"ל, כשהוא נפטר והרגו אותו, הוא נשאר בפנים, לבד, רבי עקיבא. אליהו הנביא בא לבית של התלמיד, אמר לו, שמעון, מה אתה יושב פה? רבך נפטר, רבי עקיבא. למה אתה מטפל בו? אני כהן, אמר לו, כהן לא מטפל במתים. טוב, באים שתיים ביחד, כתוב בחז"ל, אליהו הנביא עם שמעון הגרסי. נכנסים לבית הסוהר, כולם ישנים. הרים אותו על הכתפיים שלו, יוצאים בחוץ, וכתוב, והלכו, הלכו, הלכו. הגיעו למערה של רבי עקיבא, שהוא קבור שם, הוא מערה, מיטה, כיסא ומנורה, הנר דלק לבד, שמו אותו שם ויצאו בחוץ. רבי עקיבא, מה המערה שלו הייתה? אמר דבר אחד, אמר התלמידים שלו, שלי ושלכם, שלה היא. רבי עקיבא, אחד מהעשרה הוגי מלכות. למה עשרה הוגי מלכות נפטרו? באו לכפר על מכירת יוסף. עשרה אחים מכרו את יוסף. מכרו אותו. רבותיי, תשעה מכרו אותו, לא עשרה. ראובן לא היה, יוסף לא בנימין, תשעה. מי היה עשירי? השכינה. הקדוש ברוך הוא צירפו אותו ביחד. מי כיפר על השכינה? רבי עקיבא. עקיבא בן יוסף נקרא, בן יוסף, מכפר על יוסף, שפרו בו. רבותיי, רבי עקיבא, לכן היה בן גרים, חיפר על השכנה הקדושה. רבי עקיבא כל חייו דבקות בקדוש ברוך הוא, דבקות. לכן יום הכיפורים, שהוא נפטר, זה הזכות של רבי עקיבא, רבותיי. הגמרא אומרת, משה רבנו כשראה אותו, ראה ברוך הקודש, רבי עקיבא, אמר בו של עולם, התורה אני מביא, ראויה תורה שהוא ייתן אותה לעם ישראל. מה אמר רבי עקיבא לאשתו? שלי ושלכם, שלהו. ידע להעריך את האישה, ידע לכבד את הכל. לכן עם הכיפורים, זה הפטירה שלו, ירצו זכות רבי עקיבא, תגן עלינו ועל כל ישראל לגאולה שלמה, וכן ירצון ולומר אמן.